יצא לכם פעם שאתם מחפשים משחק ברובלוקס ומצאתם משחק שאתה צריך לצבוע את עצמך או שתמות? נכנסתם אליו? טוב, אוקיי, אפשר להפסיק עם זה. אז הבנתם, אנחנו הולכים לשחק ממה שאתם חושבים שזה. אז עוד שנייה נמצא את זה, רגע. איך אני לא מוצאת את זה, מה? רק שנייה, רגע. הנה, אוקיי. זה לא הגרסה המשודרגת, אבל זה הדבר היחיד שאני מצאתי פה בינתיים. אז בוא ניכנס. מה זה? מה כבר התחלנו? לא יודעת, מקרר? מה זה? מי אני? אני רגילה, יופי. אוקיי. אבל איפה אני אתחבר? רגע. כבר התחלתי וכבר אני לא יודעת איפה להתחבות. אבל לא רציתי לצבע של הקיר. רציתי... לא! זה אתה. יופי. אבל לא יודעת. זה לא משהו מגניב. איך מתתי? לא מתתי, סתם צפיתי טוב. אוקיי, וואו, אפשר לעשות פה תנועות. יואו. רגע, אני צריכה שהראש שלי יהיה שם. אני יודעת. יש אפשרות פשוט לשכב על הרצפה. למה שאלתי? די, אבל אז אתה... רגע, לא, אבל הם קרובים אליי. טוב, אני יודעת. מהר תצבי את עצמך. לא יודעת, זה טוב, אם מסתכלים מפה זה בסדר. הוא לא ראה אותי? אתה כאילו רציני? לא ראית אותי? טוב, בוא נברח בזמן הזה. אוקיי, בא לי... אפשר להתכופף פה משהו? בא לי להתחבות פה איפשהו. לשרוק מה אתם אומרים? כי יש פה כפתור לשרוק. הנה. וואו, זה מושלם, הם לא ימצאו אותי בחיים. שרקתי עוד. אני רק מקבל... אוי, לא. פליז לא. הם לא מוציאים אותי? אני כאילו... מקבלת מזה כסף, והם... הנה, אחד מתקרב. לא, אבל הפסיק. מה, איך הוא ניצח? אני זאת שהתחבאתי פה בחוכמה. יאללה. איך קוראים למשחק הזה? איך קוראים לו? שכחת? רגע. לא זה שאנחנו משחקים. Backrooms.
כן, בקרומס. קדימה, עושים את בקרומס. וואו, וואו, וואו. לא, לא רוצה לפה. יש משהו שמה זה בא לי להתחבות בו. אני מחפשת אבל את החדר הזה. כי יש לי הרגשה שיש חדר שאני... אולי אני אתחבא איתו. לבן. לא. לא יעבוד. מה הוא... לא. אוקיי. אולי... אני אעזור בך, סליחה חבובצ'יק. יואו, לא רואים אותי בכלל. לא רואים אותי בכלל. אני בעצם פה בארון, לא רואים אותי בכלל פה. לא ימצאו אותי בחיים. טוב, בואו נצפה באחרים בינתיים, אני מניחה. איפה לחצתי על הכפתור הזה לצפות? פה? לא. איפה הכפתור הזה? הנה נראה לי. זה... פה? כן, נראה לי שזה היה פה. טוב. אין סיכוי שהיא תמצא אותי. היא אפילו לא קרובה אליי. רגע, איפה אני בכלל? איך הוא ראה אותי? איך הוא ראה אותי אבל? הוא ראה אותי איכשהו, אני לא יודעת איך, אבל הוא ראה אותי. הוא רשמית ראה אותי איכשהו, איך? אני איתכם, אתה לא יכול לתקוף אותי, אני איתכם. אוקיי. אני כבר מכה באביזרים. תתחילו, לא יודעת, סתם לעשות על האביזרים האלה. סתם אני עושה, אני לא יודעת, אני מנסה... רגע, אולי אם אני אעקוב אחרי החצים, כמו באמת בבקרומס, זה יביא אותי למקום טוב. אוקיי, לפה. וואו. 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 מה? וואו, זה מוצא לנו מקום פה. יש פה אולי איזה מישהו... לא, עוד מעט נגמר הזמן. יואו. יופי. אוקיי. די, אבל מה זה? למה אני מופיעה על המסך? מה, אני כאילו האחרונה ששרדתי? לא יודעת. ומה זה הרובה הענקיסטי הזה? רובקס. מה הצבעתם? אוקיי, משהו אמצעי. למה אין פה צבע? הכל שחור, לא שחור, זה אפור. כן, באמת הכל אפור, אני אפילו הופכת לצבע אפור. לא, כבר מתחילים, רגע. יכולה כאילו... יכולה לעשות את מה שעשיתי קודם. אוקיי. לא, די.
מה? מה? אדון, אתה יכול לבוא רגע? רגע, לראות, אם אני כאילו... אין סיכוי שיראו אותי. אבל אני מחבשת על המסך שלי, אני לא יודע. הנה אני מציירת לב. הנה. בינתיים אני אהיה עסוקה נראה לי בלצייר. זה דבר שאני הכי יכולה לעשות ברגע הזה. איזה כיף זה שאני יכולה לצייר למרות שיש משחק. טוב, אבל בא לי למחוק את זה. כן. אני רוצה לצייר עכשיו בית, למה לא? בית עם חלונות ועם ידיים ורגע, בא לי, אל תזיזו, תזוזו, בא לי לצייר אתכם. אוקיי. יפה, לא? טוב, נו, אני מחזירה את זה למצב הקור. ככה. נכון, אוקיי, יופי. אני עדיין כאילו שרדתי. טוב. אין לי מה להגיד. יש מישהי שחושבת שאני שמה. אני שורקת. כן. בקרומס, ראיתי את המקום הזה קודם, אני ראיתי אותו. החצים רק, אתה רואה? זה יוטיוברית. כולם ילכו לאזור של היוטיוברית, נכון? פליז. יש בקרומס? כן. לא. טוב, נו, אולי פה אני גם אמצא איזה משהו מגניב. לא. לא, מי חמודי. בום. אולי מישהו מתחבא בארונות? לא. יש לי הרגשה שהם מתחבאים למטה.
ראיתי מישהו, אני ראיתי אותו, אבל הם מהירים. ראיתי. הוא עבר לידך. הנה. אין לך לאן לברוח מישהו. יש. עוזרים לי לפחות. אדון, ראיתי אותך, אני ראיתי. ונראה לי. אני לא יודעת, נראה לי אני אנצח. לא, די, נתקעתי, מה? יש. נראה לי אני עשיתי פה את כל העבודה. ראיתי משהו זב. יש. וואו. מה? אני יכולה לרמות? לא, אז אין אף אחד, נראה לי ניצחנו. בן אדם אתה לא זב. אוקיי, פליז ניצחנו. בבקשה. שורקים. כן. לא. זה היה אישה הזאת. זה הכל היה רקי. הכל. מה זה האישה הזאת? בקרומס, די, בקרומס. בקרומס, ואני יודעת שזה יהיה בקרומס. אוקיי. איפה החצים האלה? אוקיי. לעקוב אחרי החצים. הנה. לא ימצאו אותי בחיים פה. נראה לי. לא, ימצאו אותי. לא יהיה זמן, רגע. לא. יופי. טוב, זה חוקי כאילו להתחבא שם למעלה, לא. טוב, ביטול המקום הזה גרוע. לא, אני לא מוצאת פה איזה אזור. אוקיי, אני לא מוצאת אזור פה. טוב. די. אוקיי. לא. בסדר שהם לא עיוורים. טוב, אז אפשר לחזור ללובי, אני לא רוצה לצפות בהם. אז כן חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם, יאללה ביי. רגע, אל תגידו לי שכל הזמן הזה אני... עזבו, יאללה ביי.